שלום, אני אור, ואני הולך להסביר לכם את הרעיון שלי בשביל הסרט שאנחנו הולכים לעשות בשביל סיור קולנוע. אם אתם רואים את זה עכשיו, אז זה אומר שכבר הגיע הזמן בשביל לסלם. אז הנה מה הולכים לעשות. כולכם הולכים לעמוד שם בשורה. ולאוניד הולך כאילו לעזור לי להדריך אתכם. אני הולך להדריך אתכם ולהגיד לכם מה לעשות ו... לא, כלומר, כאילו שאני מדריך שלכם. אחר כך שאני אומר fire at well, אתם כולם מסביעים, עושים די יו, ואתם כולם יורים באותו זמן, וכולם יורים די יו באותו זמן. ואני יודע שיש עוד אנשים, אז זה לוקח יותר זמן לסלם, כי יש את כל ההצעות והוויכוחים האלה, אז... זה למה שאני רק אני הולך אומר מה לי, הולך להיות, ואתם רק השחקנים, אוקיי? אז אני הולך להיות אחראי על כל, על מה שהולך להיות, אני אהיה במאי והצלם, שלא ייקח כל כך הרבה זמן. אתם יכולים להציע לי אם אתם רוצים, אבל אתם לא הולכים לשלוט על, על הציוד שלי ועל כל דברים שאני הבאתי. חוץ מזה, כל אחד הולך לקבל אקדח משלו. אם יש מספיק, אז כל אחד הולך לקבל שתיים. ואם אין מספיק בשביל כל אחד שיקבל שתיים, אז... או שאף אחד לא יקבל שתיים, ורק אחד, או שתתווכחו על מי הולך לקבל שתיים ומי הולך לקבל אחד. או שכל אחד שלידי מקבל שתיים, וכל השאר עם אחד. Listen everyone, our time has come. I've gathered you all to kill Joe once and for all. And if he comes back to life, I'm gonna kill him. Well, anyways, as soon as you see him, you will fire at will and say, die, Joe! And keep on firing until he's dead. Aye, aye, Captain. Bitches. Die, Joe. טוב, אני מקווה שזה עזר לכם, אני חייב ללכת עכשיו. ביי. And kill Joe now! Oh, out of ammo, but I learned how good Joe, kill Joe. Listen up, all you recruits! I am Commander Leonid, and this is my other commander, Tor. We called you for a reason to stop this stupid guy once and for all. All of you have two guns, or one gun, whatever. And we need to stop all... And we need you to destroy him once and for all. Understood? Yes! Good, Commander! As soon as he sees Joe, you may fire at will. It's a die, Joe, and keep firing until he's dead. You killed my friend, you motherfucking brass!